בשנת 1952. נסעתי לחיפה להתארח אצל בת דודתי. בילינו יוצא מהכלל בפורים, ומיד לאחר הפורים, בערב, פתאום קיבלנו חום. היינו שלושה ילדים באותו בניין שקיבלנו חום. בת דודתי ואני שכבנו, הגיע רופא וקבע שיש לנו שפעת, אז קראו לשפעת גריפה. עמדתי בכניסה לחנות מקולת של הוריי, ובשנייה אחת קרסתי, פתאום הרגליים שלי לא נסעו אותי, נפלתי לאחור, אבא שלי נזעק מהחנות והרים אותי, ומהרגע זה פיתחתי חום מאוד גבוה, ושיתוק מוחלט של הגפיים התחתונות, וגם היד קצת נפגעה. עלינו לארץ כשהייתי בת שנה, ומיד חליתי בשיתוק ילדים. השיתוק פגע בי ברגליים ובידיים. לא היה ברור בדיוק מה התסמינים שצריך לדאוג או התסמינים שלא צריך לדאוג. לא ידעו ממה זה נובע, לא ידעו ממה נדבקים ואיך נדבקים. הייתה בהלה, הייתה פאניקה. הרחבו שלושה שבועות מאז שחליתי ורציתי לרדת מהמיטה בלילה. קראתי לאבי זיכרונו לברכה והוא החזיק אותי תחת בית השרי. הוא חשב שמיהיה חום הגבוה וכל כך הרבה זמן ששכבתי, פשוט אפסו כוחותיי. והתברר שהרגליים לא נענות, פשוט התקפלו. לא יכולתי לעמוד עליהם יותר. החזיר אותי למיטה, זה כבר היה אחרי חצות, קראו לרופא. הרופא הגיע, זה היה משהו בסביבות 2 בלילה. הוא בדק אותי ולקח את הוריי שאני לא אשמע למטבח שהיה מרוחק מהחדר שלי, ואמר להם שהם חייבים להעביר אותי מיד לבית חולים, שזה פוליו. עד הבוקר הרגשתי איך המחלה מתפשטת בי, כאילו משהו אוכל אותי מבפנים. לא יכולתי כבר לשבת, לא יכולתי כבר להזיז את הידיים. הגיע אמבולנס לפנות בוקר, אני זוכר איך הורידו אותי במדרגות, ואז עבדה הכרתי. שלושה ימים הייתי מחוסר הכרה והתעוררתי בביטן של בידוד, קרנטינה קראו לזה אז. פשוט לקחו המון תינוקות וילדים שנפגעו וסגרו אותם שם עם מעט מאוד טיפול, כי היה פחד נורא מהדבקה, וגם לא ידעו מה לעשות. לא יכולתי לזוז, שכבתי על הגב, הגוף כאב לי. מה שראיתי מול עיניי זה היה כתם על התקרה, שכל הזמן ראיתי אותו. טלוויזיה לא הייתה, רדיו זה לא היה, וגם אם היה אסור היה להכניס שום דבר. ומצד שני כאבי תופת. מי ששרד ונשאר בחיים חזר לבית ההורים, וזה עניין של חודשים ואפילו שנים עד שהתחילו את הטיפולים השונים שעשו אז. אני בערך מגיל 5 אני זוכרת את עצמי בבתי חולים. כמה שאני זוכרת אותי, נותחתי כמעט כל שנה. אחרי כל ניתוח עשיתי המון המון פיזיותרפיה. כל פעם ששאלו איפה מרים, ידעו איפה למצוא אותי בפיזיותרפיה. כי הפיזיותרפיסטית הסבירה לי מה צריך לעשות בשלבים הראשונים בכדי להשתחרר מזה. כי מסתבר שבפוליו, ככל שאתה פועל בהתחלה יותר, התוצאות תהיינה טובות יותר בהמשך. אז הבנתי שאני צריך לפעול. בתחילת החופשים תמיד ידעתי שאני הולכת להתאשפז. על פי רוב הבטיחו לי שבסוף החופש הגדול הכל יסתדר ואני אחזור לבית הספר, אבל לא תמיד זה יצא כך. טיפולים בתוך אמבט עם מים, טיפולים בלי אימונים ואימונים ואימונים. וכך לאט לאט התחלתי להתחזק. התחלה עדיין הגוף כאב לי והייתי מרופד עם קרים וסמיכות. לאט לאט גם מזה השתחררתי. והתחלתי להשתולל כל היום כשיכולתי כבר להניע את הכיסא.
ובזה רכשתי שם באמת יוקרה וכבוד של כל החולים. מאוד קשה היה בבית. אבי היה אדם מאוד עצבני. תמיד נדמה היה לו שלא טוב לו בחיים, מסדרים אותו, והרבה פעמים העדפתי להישאר בבית חולים אשר לבוא הביתה. גם אמי לא יכלה להישאר רוב הזמן איתי, היא הייתה נשארת יום יומיים, הייתה חייבת לחזור הביתה. המשפחות האלה, גם של אחרי, נתפסו כמשפחות מסוכנות, עם פוטנציאל אדיר להדבקה. הם היו צריכים להתמודד בתנאים של אז, צנע, של קשיים כלכליים קשים, של להגיע לבתי חולים בתחבורה ציבורית, היה לפעמים יום שלם או חצי יום. עם כל זה היה צריך להתמודד, ועם ילד שבמקרה הטוב חזר הביתה, והלך עם כל מיני ברזלים על הרגליים. אמא שלי הייתה נורא פרפקציוניסטית, היא אהבה שהכל יהיה מתוקתק ומסודר. היא שמרה מאוד על החזות החיצונית שלה, והיה לה קשה מאוד להתמודד עם עם החוסר פרופורציה בגוף שלי, עם הצליעה שלי, והיא נורא רצתה שאני אסתיר את זה. אמי הייתה אישה מהממת, היא הייתה מספרת לי המון על השואה, איך היא ניצלה, איזה תעצומות כוח היו לה, אישה אופטימית מאוד, ואני חושבת שממנה שאבתי את כל הכוח. בוקר טוב. מה נשמע? בסדר. אתה רוצה, אתה אכלת ארוחת בוקר? לא, אני רוצה משהו. הנה סכין, אתה יכול כאן, הנה סכין. גידלתי את הילדים בצורה עצמאית. ילדים מרגישים גם את הקושי של שאמא לא יכולה להרים על הידיים, לעשות אמבטיה, להציל לחכות לארון. רציתי להיראות כמו כולם, אבל לא יכולתי לעשות המון דברים. זה לא קל, זה מתסכל מאוד שאת תלויה במישהו. וכמעט כל שנה הושפסתי לניתוחים, ובאמת רוב הניתוחים הצליחו, והרופאים היו מרוצים. לבריאות. האם הניתוחים האלה היו מוצלחים והביאו את התוצאות הנקובות? יש לי ספק גדול בזה. ההורים לחצו, החברה לחצה והאורתופדים אמרו, צריך לעזור משהו, צריך לעשות משהו. לא כל הניתוחים האלה במבט לאחור היו מוצלחים. קיבעו מפרקים שונים, עצרו גדילה של רגל לבריאה כדי שהיא לא יהיה פער ענק בגדילה בין שני הרגליים. אבל ללא כל ספק לא עשו שום ניסויים, היה יותר מדי עבודה, לא היה זמן למחקרים או לניסויים, אלא עשו את מה שהיה נראה הכרחי מבחינת הטיפול באנשים, כמו שהיה מקובל במקומות אחרים בעולם. ההורים לימדו אותי שאני חייב להיות גיבור, כך שלמדתי בגיל מאוד צעיר לסבול כאב רב עוצמה ולקבל את זה. גיל בית ספר זחלתי. זחלתי או על ארבע, ממש על הברכיים והידיים, או שהייתי משתמש בידיים ו... זוקף את הרגליים, זאת אומרת, מיישר אותם, ובצורה כזאת הייתי רץ. ובגלל הפטנט המזהיר הזה זכיתי לכינוי כלב, זאת אומרת, בשכונה הייתי נודע בתור הכלב, אבל זה מאוד עזר לי, משום שיכולתי ככה לרוץ, למעשה. זה היה כלב, ואחר כך זה היה צולע, ואחר כך זה הפך לסבא, והייתי ממהר לאימי, ואומר לה, הילדים אומרים שאני צולע ושאני נכה, ואז אמא הייתה אומרת, אתה תגיד להם שהם נכים בשכל. ידעתי שאני לא סבא, וידעתי שאני לא כלב. אני חושב שתמיד הייתה לי תחושה פנימית שיש בי משהו שהוא בסדר, שהוא נכון. אבל הייתי צריך כל הזמן להתמודד עם הביקורת מסביב, וזה הייתה התמודדות של הגדרה עצמית. בגיל 17 הלכתי עם הצופים
לעזור לאיזה שבט שנמצא בשעתו ברחוב אגריפס ליד השוק, והחבר'ה מהסביבה לא מצא חן ביניהם שהאינטליגנטים במרכאות מרחביה באו לשכונת אגריפס כאילו לעזור, והרביצו לנו מכות בלי הרבה חוכמות. ואז החלטתי שמאחר ולא יכולתי לרוץ, והחלטתי אני מוכרח ללמוד משהו להגנה עצמית. מישהו הודיע לי באמת שפותחים קבוצה לג'ודו בירושלים, קבוצה ראשונה בארץ. אז מה זה ג'ודו? אף אחד עוד לא ידע. אני חשבתי זה משהו כמו שלומדים קרב מגע בצבא, מוצאים את העיניים, אני יודע, שוברים ידיים, את השיניים, מקופים אוזניים. קיצור, באתי לעמקה, ומאז התאמנתי בג'ודו, בהתחלה שוב פעם רק עבודת קרקע. אחרי זה עברתי לעמידה, ואחרי זה גם התחלתי באומנויות לחימה נוספות. יש לי נפש שרפתקנית יחסית, ואני תמיד הסתבכתי בכל מיני דברים. נעשיתי מנהיג של הילדים היותר קטנים בשכונה. הייתי גדול יחסית, והיו המון ילדים קטנים, והנהגנו מין חבורת רחוב כזאת, ניהלנו מלחמות בין שני בניינים. היו גם פעילויות חיוביות, למשל, ארגנתי איזשהו קרקס שכונתי, שכל אחד עשה מה שאני ידעתי ללכת על הידיים, אני עדיין יודע, וילדים אחרים ידעו דברים אחרים, עשינו מין קרקס כזה, ואספנו כסף למען אילן של פוליו. אילן של פוליו היה ארגון שטיפל בילדים עם נכויות, וכל קיץ התקיימה קייטנה, ואני הייתי משתתף בקייטנה הזאת. זה בהחלט את ההנאה בנוסף לחוויות הפחות נעימות. לפני 3.5 שנים פרשתי לגמלאות, עבדתי במשרד הביטחון באגף הכספים. כעת אני מתנדבת 2 פעמים בשבוע. אני עושה את אותה עבודה ואני מאוד אוהבת את העבודה שלי. אף אחד לא נוגע בחשבוניות שאני עושה, זה מחכה לי, זה סומכים עליי, מעוניינים, כן? כבר שנה שנייה נמצאת בקהילה נגישה ביבנה. הפעילות הזו צריכה לחשוף אותנו לנכים אחרים בקהילה ולעזור להם. דבר נוסף, על נגישות בעיר עצמה. אתה בא לחניית נכים, מישהו נעמד. כן, רק לרגע, רק לרגע. לא חושב שהרגע זה יכול להיות שעה, אבל רק לרגע. הבעיה בעיקר בבית הספר הייתה ניידות. למשל, למדתי בבית ספר ביאליק בנתניה, ומקמו את הכיתה שלי בקומה העליונה. והטיפוס לכיתה היה מבצע כל כך קשה, שלא העזתי אפילו לרדת בהפסקות למטה. בדרך כלל לא הייתי יורד. היה מסדר בוקר, שהייתי שומע אותו ממרום הקומה העליונה, איש לא חשב שכדאי למקם את הכיתה למטה. גם בתיכון היו לי קשיים בלימודים, והמורה לכימיה למשל הציעה לזרוק אותי מבית הספר, כי אני לא מתאים, אלא שהמורה למתמטיקה עמד על זה שאני אשאר. אחת החוויות הקשות שלי בהתבגרות הייתה המבחנים שלפני הגיוס, שאז קיבלתי תעודה של לא כשיר, שזה היה הכינוי החדש שרכשתי אחרי כל הכינויים המבזים האחרים. זו הייתה חוויה קשה, ודפתי לך ללמוד באוניברסיטה. לימודים בהתחלה היו קשים, לא היו פשוטים. גם פיזית, בשנה הראשונה לאוניברסיטה לא הייתה לי מכונית. הייתי צריך להיגרר על מרחקים ענקיים, לטפס על גרמי מדרגות, אוניברסיטת תל אביב, וסוחב איתי כל מיני ספרים. זה היה לא פשוט פיזי. יש השפעה לגידול. יש השפעה שהיא ממש חלשה. אבל גם זה פי שניים. אנחנו במעבדה הזאת מנסים
לקבוע איזשהם כללי ברזל שמגדירים מהם בדיוק תאי גזע. ועד כמה שזה יישמע, לכם אולי משונה, עד היום לא ברור עד הסוף, פנה מולקולרית, מה עושה תא לתאי גזע. כפי שאתם יודעים, ולכן באתם לדבר היום על תאי גזע. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול זה, מדוע דרושים לנו תאים כאלה? האם העובדה שחליתי בפוליו גרמה לי להתעסק בביולוגיה? זאת שאלה טובה, משום שאני באמת בילדותי, בגלל הרופאים שהרצתי, שרציתי באמת להיות רופא, מאוד רציתי להיות רופא, במשך השנים הבנתי שהדחף העיקרי שלי זה להבין תהליכים בביולוגיה, ולכן בסופו של דבר לא הלכתי לכיוון הזה. סיימתי את אוניברסיטת תל אביב, סיימתי גם ניהול תעשייתי, וזה היה נוח לשלב את כל הדברים, ובשנת 71 התחלתי לעבוד עם שתי קבוצות ראשונות. קבוצה אחת הייתה של עיוורים, וקבוצה אחת הייתה של נכים. אפשר להגיד בביטחון שאחרי 3 שנים, איך שכמה מהחברה האלה התחילו ללכת בצורה שונה. לא הליכה נבחית כזו עם מקל וכפוף, אלא הליכה הרבה יותר סקופה. כי בג'ודו רשת כל אתה לומד ליפול, ליפול שלא תיפגע. והדבר הכי נחמד שהיה לי לאחרונה, זה שלפני שנה סיימתי בספטמבר, קורס ראשון מסוגו בעולם, של עוזרי מדריכים, בחמישה ענפים לספורטאים בעלי לקויות שכליות. זה חבר'ה שמי ימין בהתחלה שהם מסוגלים. בגלל המגבלה שלי לא יכולתי לרקוד, וכשנפתחו חוגי הריקודי עם על גלגלים, זה פתח ערוצים, כמובן שיש לנו מתנדבים, בני זוג, שרוקדים איתנו, והריקודים עצמם מותאמים לנכים. זה כיף, כיף, פשוט משחרר את כל ה... תעמדו את הקשר לקטור שלכם ב-1, 2, האם נשים הסתייגו ממני בגלל הנכות שלי כשהתחיל להיווצר? ללא שום ספק. נשים מקבלות הבעה מאוד ברורה על הפנים כשמתברר להם שאני נכה. קרו לי הרבה מקרים שבהם נוצר איזה קשר עין עם מישהי, ומתחיל משהו ואז שאני קם וצולע לי בהוד לכיוון הגברת, את רואה שהיא מתמלאת חרדה. אם הייתי רוצה מישהו באמת שכן, שמצא חן בעיניי, ויצאנו כמה פעמים, אבל כשהוא היה מספר את זה בבית אצלו, שיוצאים בחורה נכה, אז מיד הטילו על זה וטו. ועם הזמן די פיתחתי לי כל מיני צורות התחברויות, על מנת שהבחור כן ידע מלכתחילה שאני נכה, וההחלטה שלו תהיה אם להתחיל איתי או לא. זה גם מטיל עול על בן זוג או בת זוג. זאת אומרת, תן לי, קח לי, תדחוף אותי, תביא אותי. לנכות יש מחיר מהבחינה הזאת. אהרון ואני הכרתי דרך חבר. מה שמצא חן בעיניי שאהרון לא היה מסויג מבחינת זו שאני נכה, ואחרי כמה פגישות הוא ממש רוצה שאני אבוא אליו הביתה, שאני אכיר את אמא שלו.
אמא בן אדם מיוחד. למרות הנכות שיש לך, לא היו לי חסכים. להפך, אני חושב שהרווחתי דברים אחרים שאנשים אחרים לא חוו אותם. לא חוו ולא קיבלו. דבר שלמדתי ממך, שזה היום שכבר גדלתי וזה לא טריוויאלי, זה לחייך. שראיתי אותך במשך שנים סביבי מחייכת כל הזמן, בכל מיני מצבים. למדתי. אנחנו תודה לי תראות 100% ביי יאללה ביי ביי תודה היחידי שהפתיע אותי זה, והוא תוצאה של ההבטחות שהבטיחו לי. הרי בכל הילדות וההתבגרות שלי הבטיחו לי שהכל יהיה בסדר, שעם הזמן מצבי ילך וישתפר. וזה נכון, במידה רבה. אלא מה? התברר בשנים האחרונות שיש תופעה שנקראת פוסט-פוליו. התחלתי לאבד תנועות עדינות ביד, התחלתי להרגיש קושי. לעלות ולרדת במדרגות. היד הלכה ונחלשה, כאבים, דלקות כל הזמן. כל פעולה נעשית קשה, מכאיבה גם. אחר כך התחילו לי גם עם הרגליים באמת, נפלתי ארמון. וכך הלך המצב והידרדר, וגם פעמיים שברתי רגל, כבר כמה שנים שאני הולך עם הקביים. זה די קשה היה בבית, למשל, אהרון לא כל כך הסכים שאני אלך עם קביים. וגם הילדים בעקבותיו אמרו לי, אמא, אולי תנסי... אז התחלתי להסביר להם ולהגיד להם, אין מה לעשות. אם אתם רוצים שאני אפול וישכב למיטה, יהיה במיטה, זה יותר טוב. הלכתי לדוקטור שפירה, הוא התחיל להגיד, את לא צריכה לעבוד, את צריכה לשבת על כיסא כבר, את צריכה לנוח יותר. אמרתי לו, דוקטור, איך אתה אומר דבר כזה? מה, אני עכשיו אתחיל, אני אפסיק לעבוד? לא בא בחשבון בכלל. בשביל אדם כמוני שאני רוצה לעשות המון דברים, זה החלק ש... עוד לא הסתגלתי אליו, עוד קשה לי לחיות איתו. אי אפשר להתגבר על זה מבחינה אובייקטיבית, הכאב נשאר. רק הרצון האז לעשות דברים מדכא אותו, שם אותו בתור דבר שחיים איתו, מקבלים אותו ומתמודדים איתו. להקה ייצוגית של חוג כיסאות הגלגלים משלבת בתוכה רגדנים היושבים על כיסאות גלגלים בדרגות נכות שונות ורגדנים עומדים מתנדבים גלגלי עמים דרגו המורדת חרוגרפיה ראשית יורד אנשים שואלים אותי מדי פעם אם הייתה אפשרות להפוך אותך לאדם בריא לחלוטין בעל רגליים נורמליות האם היית עושה את זה? והתשובה שלי חד משמעית בשום פנים ואופן לא. אם ריכליך נפד, זה האיש שפיתח את קרב מגע בצבא, הוא אמר לי פעם, תשמע, זאת הקרמה שלך, זה שחלית. מדוע? בוא נאמר שהייתי נהיה מפקד חיל הים. כמוני יש בלפחות עוד 20 שבטח עוד גם יותר טובים. אבל אני אומר בתחום של מה שאני פיתחתי, לאנשים בעלי מוגבלויות בארץ ובעולם בכלל. אלה היו דברים מאוד ייחודיים, שבאמת אף אחד קודם לא התעסק עם זה. ויש לי מבחינה זו הרגשה טובה מאוד, אני שלם עם הדברים שעשיתי. מי שאני היום, אני לא רוצה לשנות את זה. אני חי בשלום עם עצמי ועם הנכות שלי. ולכן... אני לא מרגיש שהפסדתי משהו ממה שקרה. זה המטען החווייתי שלי והמטען הרגשי שלי.
למדתי לחייך, למדתי שזה עוזר. נכון. למדתי שזה מקרין החוצה.